טוב, שלום לכם. אני אורית גילאור, אני עובדת במסלול של החינוך המיוחד. הרבה שנים, אני גם במרכז קידום ההוראה בשלוש שנים האחרונות, ובשנה שעברה קיבלתי את הפרס להיכל חדשנות פדגוגית, ועל זה אני רוצה לדבר איתכם. מה עשיתי אחרת בקורס הזה? אני בעצם רוצה לתאר לכם קורס אחד שלי שבו שיניתי את ההוראה שלי. אז אני רוצה להתחיל דווקא מהסוף. אני בעצם אוכל להגיד לכם היום, אחרי שהעברתי את הקורס, שהמטרות של הקורס הושגו. הרגשתי שמה שאני רציתי להעביר בקורס באמת הופנם אצל התלמידים. התגובות של הסטודנטים, אתם יודעים שתמיד אנחנו רוצים שהסטודנטים יהיו מרוצים בקורס, ושהם יגידו איזה קורס נהדר, אבל פה אני חייבת להגיד שהתגובות היו מעורבות. היו סטודנטים שאמרו שהקורס טוב ומעניין, והיו גם כאלה תגובות אחרות, אני אשתף אתכם אחר כך בהם. אני חייבת להגיד שאני מאוד מאוד נהניתי מההוראה הזאת. למרות שזה לא פשוט לעשות שינוי בהוראה, אני כבר כמה שנים מלמדת את הקורס הזה, בעצם זו השנה החמישית שלי, ואני כבר ואני מכירה את החומר ואני יודעת, וזה נורא קל לי להיכנס לכיתה ולדבר, ובכל זאת החלטתי לעשות שינוי, וזה דורש הרבה משאבים, הרבה כוח, וזה לא פשוט, לא לי וגם לא לסטודנטים. בכל זאת, מאוד מאוד נהניתי מההוראה. וגם אני רוצה לספר לכם שנהניתי מאוד מהקריאה של העבודות בסוף הקורס. היו לי עבודות מקסימות והיה ממש כיף לקרוא. שלמרות שאנחנו לא אוהבים תמיד לקרוא עבודות, וזה הרבה פעמים חוזר על עצמו, אז פה אני יכולה להגיד שהיה גיוון מאוד גדול וגרם לי הנאה מאוד גדולה מהקריאה של העבודות. אז מה נעשה היום עכשיו? מה שאני רוצה זה לתאר לכם את הקורס עליו אני מדברת. אחר כך אני אספר לכם מה המוטיבציה שלי בכלל לשינוי בקורס הזה, בדרך ההוראה בקורס. אחר כך אני אתאר לכם את דרך ההוראה החדשה, וגם אני אתן טיפים להוראה, לאור הניסיון שלי כבר השנה השלישית שאני מלמדת את הקורס בדרך הזו. ובסוף מאוד מאוד חשוב לי שנדון על מה אתם יכולים לקחת ממה שאני הצגתי, איך זה מסתדר לקורסים שלכם, כי כל אחד מפה יש לו קורס אחר, לא בהכרח עם אותה אוכלוסייה ולא בהכרח באותו מבנה של קורס, ולכן כדאי נראה לי שחשוב שננצל את הזמן גם לדיון בינינו על מה אנחנו יכולים לקחת מהקורס. למידה קבוצתית, אתם תכף תראו שאני מאמינה בזה מאוד, למידה קבוצתית מאוד יכולה לייעל את העבודה שלנו ואת החשיבה על איך אנחנו משנים קורס. אז אני אתחיל בתיאור הקורס. הקורס הזה הוא קורס במסגרת לימודי תואר שני, ליקויי למידה, הערכה להתערבות חינוכית. קורס, תואר שכבר רץ כמה שנים במכללה, אנחנו בערך 7 שנים מלמדים בתוכנית הזאת, אל תתפסו אותי במילה, לא יודעת, אולי יותר. בכל מקרה, אני מלמדת בתוכנית הזאת 5 שנים, וזה הקורס שאני מדברת עליו. הקורס הזה עוסק בתהליכי התערבות לטיפוח הקריאה והכתיבה בקרב תלמידים עם לקות למידה, ואני מלמדת קורס קודם לו, שגם עוסק בקשיים של תלמידים עם לקות למידה בקריאה וכתיבה. הקורס הזה שאני מדברת עליו מתקיים במבנה שהוא לא שכיח, אני יודעת. הוא נפרס בעצם על פני שני שיעורים ברצף, אני מלמדת מ-2 עד 6, 4 שעות אקדמיות, 3 שעות שעון, ובעצם יש לי 7 מפגשים בקורס הזה, 7 מפגשים כפולים, אוקיי? 28 שעות בסך הכל. בקורס בפעם הראשונה היו 42 סטודנטים, אחר כך 44 סטודנטים, היום אני כבר בשנה לומדים 50 סטודנטים, שזה קצת משנה את המבנה של הקורס, ואני גם אדבר על זה אחר כך. אז זה מבחינת תיאור הקורס. למה בכלל שיניתי? בעצם מאיפה באה המוטיבציה שלי לשנות את הקורס הזה?
אז זהו, ככה אני נראיתי באיזשהו שלב, אחרי שנתיים שלימדתי את הקורס, ואמרתי, לא הולך, זה לא עונה על מה, על הציפיות שלי. למה זה לא עונה על הציפיות שלי? אז ככה, כמה דברים. קודם כל הרגשתי שאני לא משיגה את מטרות הקורס. היו לי מטרות בסילבוס, וזה לא, ובאיזשהו שלב גם דיברנו בתוכנית שלנו של התואר השני, דיברנו על תוצאות למידה, זה היה פיילוט של יחידה ראשונה שכותבת תוצאות למידה בסילבוס, וכשהתעסקתי עם תוצאות הלמידה, בעצם אמרתי לעצמי, אני לא מצליחה להשיג את מה שאני רוצה, אני רק אראה לכם לרגע את התוצאות למידה בקורס שלי. תוצאות הלמידה עם סיומו המוצלח של הקורס, הסטודנט יוכל, מה הוא יוכל? אני רוצה שיוכל גם להכיר עקרונות הוראה שונים שמנחים את תהליך הטיפול בלומדים עם לקויות למידה והפרעות למידה, בלמידת השפה הכתובה, כלומר קריאה כתיבה. אני רוצה גם שהוא יוכל לעצב את הקשר בין פרופיל לקות הלמידה, הם יודעים איך להעריך קריאה וכתיבה, יש להם פרופיל למידה של תלמיד, איך הם לוקחים את הפרופיל הזה ומתאימים לו דפוסי טיפול, אני רוצה שהם יעשו את זה באופן יעיל. אני רוצה גם שסטודנטים יוכלו להתאים כלים ותוכניות התערבות באופן הולם ויעיל, שיתאים לתלמיד המתקשה שנמצא מולם, ואני רוצה גם שיוכלו לנתח הליכי הוראה ולמידה באופן עצמאי, תואר שני. אז אלה תוצאות הלמידה של הקורס שלי, ואם אני מסתכלת על תוצאות הלמידה של הקורס שלי, הרגשתי שאחרי השנה השנייה לא השגתי את תוצאות הלמידה, ולא רק בגלל סטודנטים, אלא משהו אצלי, אני הרגשתי שאני יכולה להשיג, בכל זאת לגרום להם להשיג את תוצאות הלמידה, אבל לא בדרך שלימדתי, ולכן חשבתי לעשות משהו אחר. גם רציתי לשמור על רמה אקדמית שהיא תואמת תואר שני. אפשר ללמד אותם כמו בתואר ראשון ולהכיל אותם בכפית ולספר להם על כל תוכניות ההתערבות שקיימות ואיך מעבירים תוכנית התערבות, כל אחת מתוכניות ההתערבות למשהו יישומי. רציתי בכל זאת גם לשמור על רמה אקדמית. ואני חייבת לספר לכם שהיה לי ניסיון קודם, רציתי בין שנה ראשונה לשנה השנייה שלימדתי את הקורס, ניסיתי גם לתת רפרטים ולבקש מקבוצות שיקראו מאמר ויציגו את המאמר בפני כולם, ומתוך זה לצאת לתוכנית התערבות ויישום של תוכנית התערבות, וזה היה ממש לא טוב. אתם בטח יש לכם ניסיון רפרטים, אבל אני לא יודעת, אני לא חושבת שזה היה טוב. א', כי הם לא יודעים לעמוד מול קהל, למרות שהם כולם סטודנטיות תואר שני, והם כולם מורות, רובן. בואו נגיד שאחת, שתיים, בדרך כלל הם לא מורה בתוכנית הזאת, אבל הם רובן מורות, יש להם ניסיון של לפחות 5 שנים בהוראה, והם לא יודעות לעמוד מול כיתה ולדבר על המאמר שהם קראו, אז זה היה אילג, זה לא היה נכון, לפעמים המאמר לא עבר בצורה נכונה, וגם היישום היה ממש דל, והיה מאוד מאוד קשה לתת להם ביקורת ולתקן אותם מול כולם, מול המליאה. ולכן הרפרטים זה לא היה השינוי המיוחל, והם לא עזרו לי להגיע למטרות הקורס ותוצאות הלמידה. אז הרפרטים לא הלך לי, והייתי, זה גם חלק גרם לי איזה תסכול של מה אפשר לעשות. זה המקום שממנו התחלתי לחשוב על השינויים. ואז באמת חשבתי על דרך הוראה חדשה, שנשענת על 3 עקרונות, שכולכם מכירים, אני רק אעבור עליהם. כיתה הפוכה, שבעצם אנחנו לומדים בכיתה הפוכה, אנחנו נותנים לתלמידים ללמוד באופן עצמאי, בקצב שלהם בבית, והפעילות בכיתה היא צריכה להיות משהו שהוא מעמיק את הידע שהם רכשו בבית. משהו שמעמיק או שגורם ליישום מה שהם למדו בבית. אז זה עיקרון אחד. העיקרון השני זה למידת עמיתים. למידת עמיתים שמבוססת על למידה מעמיתים ועם עמיתים.
בעצם אנחנו רואים, יש לי קבוצה, כולם, תואר שני, מורות בפועל, יש להם הרבה ניסיון כי צריך להגיע לתואר שני עם ניסיון של לפחות 5 שנים בכיתה כמורה, יש להם ניסיון, אז אני רוצה שיחלקו גם את הניסיון שלהם במהלך הלמידה. ועיקרון נוסף זה למידה שיתופית, למידה בקבוצה, למידה קבוצתית, שיהיה שיתוף פעולה בקבוצה. אני בכלל חושבת שאנשי חינוך צריכים לעבוד בצוות, ואנחנו צריכים להכשיר אותם לעבודה בצוות. אז אני אוהבת את הלמידה השיתופית, היכולת ללמוד ביחד, לעזור אחד לשני. כמובן שצריך אמון בין האנשים בקבוצה, ואני אסביר לכם איך אני יצרתי את האמון הזה. ולאפשר לכל אחד מחברי הקבוצה לתת את מה שיש לו. קודם, עוד פעם, מההנחה שיש להם, יש להם מה לתת. אז אלה העקרונות שעל פיהם בניתי את ההוראה שלי. עכשיו, מהלך השיעור הוא כזה, שבעצם השיעור מתחלק מחולק לשלושה חלקים. אני אפרט את החלקים בהמשך, אחר כך לסדר רגע את האוזן בשביל שאני אגיד לכם מה אני רוצה אחר כך. החלק הראשון, שהוא ממש קצר, חצי שעה, זה הרצאה פרונטלית שלי. שתראה, אני אסביר לכם אחר כך מה ניסיתי שם. חלק שני, זה עבודה בקבוצות. לא התאפקתי וצילמתי אותם, אז אני רק רוצה להראות שזה השיעור, יש פה קבוצות. כאילו, זה נמצא בחדר הגדול שם בדקל למעלה, יושבים בקבוצות, קבוצות, קבוצה, קבוצה פה, אנחנו רואים כמה קבוצות, יש פה אחת, שתיים, שלוש, יושבים ודנים במה שתכף אני אסביר לכם מה הם עשו, אבל זה החלק העיקרי של המפגש. בסדר, בערך 80 דקות. אני נותנת לזה, וחלק שלישי זה מפגש במליאה. זה אחרי שהם עשו את העבודה הקבוצתית, אנחנו מפגשים ביחד בערך 70 דקות. בסך הכל יוצא לנו פה 3 שעות שעון. שתי הרצאות? זה, פסקה את ההתחלה, זה ברצף 4 שעות אקדמיות. בסדר? מ-2 עד 6 אני מגיעה. אז בעצם יש פה חלוקה לא של שעה וחצי, שעה וחצי, כמו שרגיל, 30 דקות, תדעו לכם שזה מה זה קשה לי 30 דקות לדבר, אני מדברת, 30 דקות נגמר, אני חייבת להמשיך הלאה. אנחנו רגילים לדבר ואני אין לי בעיה, אני מדבר, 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 זה הזמן עובר, והייתי צריכה ממש להחזיק את עצמי עם שעון שיהיה 30 דקות, ואז הפסקה 5 דקות, עוברים לעבודה קבוצתית שזה שונה, אחר, אם יש, אני מלמדת בסמסטר א', אז גשם הרבה פעמים וקר, אז זה לא שאני יכולה להוציא אותם החוצה, אבל אם היה יום נחמד, אז הם גם יצאו לשבת בחוץ, אין לי בעיה עם זה. אז זה אחר, זה נחמד להם, ואז נכנסים אחרי 10 דקות של הפסקה, נכנסים למפגש מליאה של 70 דקות. בשביל הקורס הזה הייתי צריכה לעשות לא מעט הכנות, זה התחיל מזה שבעצם הייתי צריכה לקרוא את כל המאמרים, לבחור את המאמרים מכל המאמרים שאני קראתי ורוצה שהם ידעו. אני בחרתי 21 מאמרים מהשנים האחרונות שאני רוצה שהם ידעו, יכירו וילמדו. זה מאמרים שיש בהם תוכניות התערבות שהן יעילות, נבדקו, יעילות. חשוב לי שהם יכירו את התוכניות האלה, והם יוכלו, גם התוכנית כתובה ככה שהם יוכלו ליישם את זה יותר בקלות. לא היה פשוט, קראתי הרבה מאוד מאמרים עד שמצאתי את ה-21 האלה, וכמובן שזה היה 21 לפני 3 שנים, זה כבר השתנה כי אני רוצה שינויים מעודכנים וזה, אז יש, אז תמיד יש איזה צורך להכין עוד מאמרים. אני אגיד לכם למה 21 גם, זה לא בגלל, זה לא סתם 21, אני אסביר לכם תכף למה. הכנתי לוח מפגשים מאוד מדוקדק לקורס, כל מפגש היה ברור איזה נושא הוא עוסק, הופיע בסילבוס, ואסור היה לי לחרוג מהנושא הזה ולעבור נגיד משיעור לשיעור הבא, כי כבר יש משהו אחר בשיעור הבא.
עכשיו זה העניין. בעצם חילקתי את הקבוצה שלי לקבוצות עבודה. לא אני חילקתי, בשביל ליצור אמון הם התחלקו. עליתי טופס גוגל דוקס לאתר עם טבלה, אמרתי להם, צריך למלא את הטבלה, אי אפשר להוסיף תאים בטבלה, זהו, יש טבלה, צריך לשבץ את השם שלך שם. אבל נתתי להם בעצם לבחור מי עם מי הם יהיו בקבוצה. אז הם הצטוותו ככה שמי שבקבוצה שלהם, הם מכירים אותו, נותנים בו אמון, כמה שהם מכירים, זה סך הכל סמסטר א' שלהם, אבל נתתי להם הרגשה ש... זה בחירה שלהם, זה בחירה שלהם, לא רק הרגע שם. והקבוצות עבודה האלה היו לאורך כל החצי סמסטר. כל המפגשים זה אותה קבוצת עבודה, אתה בא לשיעור, אתה יודע עם מי אתה עובד. אין הפתעות. כמובן שהייתה לי מגבלה כי יש לי 7 מפגשים, אז הייתי צריכה שבעצם בכל קבוצה יהיו 7 אנשים. זה היה נהדר כשהיו לי 42 סטודנטים, אז זה בדיוק הסתדר, 7 מפגשים, 7 סטודנטים, 6 קבוצות, זה היה נהדר. כשזה התחיל להיות 44 והיום 50, זה קצת אחרת. היום עם 50 אני פשוט מחלקת אותם, יש לי 10 קבוצות, בכל קבוצה 5 אנשים, 5 סטודנטים. אז חילקתי את הקבוצה, כל סטודנט קיבל מראש, לפני חנוכה, זה השיעור הזה מתחיל אחרי חנוכה, לפני חנוכה, כל סטודנט קיבל מראש מאמר שאותו הוא היה צריך לקרוא לבד, בבית, באופן עצמי, זה הכיתה ההפוכה, לקרוא אותו היטב, כך, בצורה כזאת שהוא יוכל ללמד את חברי הקבוצה שלו מה כתוב במאמר, מה כתוב, תוכנית ההתערבות, מה ההשלכות, איך בדקו אותה וכדומה. אוקיי? עכשיו, בעצם יצרתי מצב שלכל אחד בקבוצה יש אחריות לקבוצה שלו. זאת אומרת, הוא בא לשיעור ויש לו תאריך מתי הוא מציג את המאמר שלו בפני הקבוצה הקטנה שלו. זה לא לעמוד מול הקהל שהם לא נוח להם, הם לא יודעים איך לדבר, הם לא יודעים להעביר את עצמם כי הם נורא מתרגשים ומה יגידו וזה. הם צריכים להסביר את זה לקבוצה הקטנה שלהם, בקבוצה שיש בה אמון וכבוד הדדי, והם יודעים גם שהיום אני מעביר את המאמר, מחר אתה מעביר את המאמר, ולא מחר, בשבוע הבא ובשבוע אחרי זה. זאת אומרת, כל אחד בקבוצה מלמד את אותה קבוצה מאמר אחר. אוקיי? אז הכנתי מראש את הלוח הזמנים הזה, כן. קיבלו ציון על ההצגה שלהם של המאמר? לא. לא, אני אגיד לך תכף מה הציון, אבל זה כן, זה חלק מהעבודה הסופית שלהם. כן, זה חלק מהעבודה הסופית. כל אחד יוצא לו להציג מאמר אחד. כל אחד, כן, והוא שומע עוד 6. בסדר? הוא שומע. זאת אומרת, מבחינתי, הוא יודע טוב בסוף הקורס 7 מאמרים לפחות, אבל בחלק האחרון, דרך אגב, בחלק האחרון הוא שומע את כולם. אתה שומע את המאמרים האחרים. הוא לא לומד אותם כל כך לעומק כמו המאמר בקבוצה שלו, אבל הוא כן שומע על תוכנית ההתערבות. אז ככה, אז מבחינת השיעור זה מתנהל ככה. השיעור הראשון, החלק הראשון, אני בהרצאה פרונטלית מציגה את עקרונות ההתערבות מאחד מתהליכי הקריאה והכתיבה. אמרתי שסידרתי כל הרצאה, כל תאריך יש נושא, אז הנושא הוא כמובן נושאים בקריאה וכתיבה, פונולוגיה, אורתוגרפיה, מורפולוגיה, הבנת הנקרא, הבעה בכתב, זה הנושאים העיקריים. אני נותנת קודם כל את העקרונות שאני מאמינה בהם להתערבות בתחום הזה, 30 דקות, בסדר? זה החלק שלי. אחר כך, בחלק השני, אחרי הפסקה, הם יושבים בקבוצות עבודה, כל אחד מלמד, זאת אומרת, כל קבוצה יש אחד שמלמד את החברים שלו מה שהוא קרא. אך שואלים אותו, דנים איתו על המאמר כדי להבין טוב יותר. שאחרים גם קראו את זה או שאחרים? לא, אחרים לא קוראים את זה, לא. היו, בשנה שעברה הייתה לי מישהי אחת, צדיקה בסדום, שהיא קראה את כל המאמרים של כולם. אבל אני לא ציפיתי, אני יודעת שזה. גם בתואר שני אי אפשר, הם לא...
בחלק הראשון של קורס אחר שאני אתן, בחלק הראשון של הסמסטר, הם כן מחויבים לקרוא לכל שיעור מאמר ולהגיש לי משהו כתוב. אז הם עכשיו הם חנכים, עכשיו את כבר לא דורשת מאיתנו את זה, היא דורשת משהו אחר. אז הם לא קרו, ובאמת הם צריכים להבין מה יש במאמר מתוך מה שהאחראי על הקבוצה באותו יום מעביר להם. ועל בסיס ההקנייה שלי את העקרונות ועל בסיס המאמר, הם צריכים לבנות פעילות יישומית לתלמיד מתקשה. זה מה שהם עושים ב-80 דקות. זאת אומרת, ב-80 דקות יש להם חלק אחד להבין את המאמר, מה כתוב, מה תוכנית ההתערבות, ולהכין תוכנית עבודה, מערך שיעור, אני לא אומרת תוכנית עבודה, מערך שיעור לתלמיד מתקשה בתחום שהמאמר עוסק בו. זאת אומרת, לתרגם, הם צריכים לקחת את המאמר הזה ולתרגם בצורה יישומית את מה שכתוב שם למישהו, לאיזה תלמיד שהם מכירים. זה לא חייב להיות דווקא תלמיד של מי שקרא את המאמר. כל אחד עושה את זה לבד? מה? לא, זה הקבוצה. אבל כל אחד מכיר תלמיד אחד, לא כולם מכירים את אותו תלמיד. נכון, אז הוא צריך לספר, הוא מספר על התלמיד, ואז כל הקבוצה בונה לתלמיד הזה את הפעילויות המתאימות. לפי תוכנית התערבות ולפי העקרונות שאני אמרתי. זאת אומרת שבחלק הזה יש יישום ממש של מה שאני רוצה, אני אומרת. רציתי שהם יבינו את העקרונות ויוכלו ליישם אותם. אז גם אני נותן את העקרונות וגם המאמר, ויש פה יישום. בעצם שאחרי 80 דקות הם מסיימים איזושהי תוכנית, זה קטן, אבל הם מסיימים תוכנית כדי להציג במליאה, בחלק הבא. החלק השלישי זה באמת המליאה, וכל קבוצה מציגה את התוצר שלה, ונעשה דיון על התוצר. עכשיו, מה שקורה זה שלא כל הקבוצות קראו את אותו מאמר. אז הם מסבירים בכמה מילים על המאמר, מה התוכנית שהוצגה במאמר, ואז הם נותנים את מה שפירוש שלהם היישומי למה שכתוב. קבוצות אחרות שואלות אותם שאלות, אני נותנת להם פידבק על מה שהם עשו, ובעצם אחר כך כל מי שקרא את המאמר לוקח את מה שהקבוצה שלו עשתה ואת ההערות שלי ומגיש לי עבודה מסודרת שיש בה את המאמר ותהליך יישומי עבור תלמיד מתקשה. זו העבודה שהם צריכים להגיש לי. זאת אומרת שכל אחד, זאת אומרת יש לי 42 עבודות שונות לגמרי, למרות ששלושה קיבלו את אותו, שניים קיבלו את אותו מאמר. כל שניים קיבלו את אותו מאמר. היו 21 מאמרים בשנה הראשונה, 42 סטודנטים. זאת אומרת ששני סטודנטים בכיתה קראו את אותו מאמר והגישו עבודה על אותו מאמר, אבל העבודה לא יכולה להיות אותו הדבר, מכיוון שהם עשו עבודה שונה בקבוצה שלהם. בסדר? והקבוצה עשתה עבודה שונה, ואת זה הם היו צריכים להמשיך הלאה לעבודה אישית שלהם, על סמך מה שהקבוצה עשתה ועל הפידבק שהם קיבלו מהמליאה וממני. לא, זה נורא תלוי. יש נושאים שאפשר היה להציג והספקנו, ויש נושאים שלא. אם לא, אז אחר כך אני נתתי את הפידבק האישי שלי. עכשיו, מה שקרה השנה זה שיש לי 50 סטודנטים ויש לי 10 קבוצות, וזה באמת לא מספיק. אז עשיתי שני דברים השנה שונים. לא נתתי לכל שניים, אלא נתתי לכל חמישה אותו מאמר. זאת אומרת שבשיעור אחד דנו תמיד על שני מאמרים בלבד. הצטמצם לי מספר המאמרים. וגם מה שעשיתי עוד, זה לא ביקשתי מהם במצגת, במליאה הם היו צריכים להעלות הכל על מצגת בשנתיים הראשונות, ואז שיהיה נוח לכולם להסתכל מה הם עשו. ומצגת זה המון שקפים וזה הרבה זמן. השנה בעזרת אסנת, שנתנה לי רעיון מדהים, אמרתי לא מצגת, אמרתי להם תעשו פוסטר בגוגל דרואינג, יש בגוגל דרואינג אפשר לעשות פוסטר, והם עושים פוסטר, זה מה שהם עושים בסוף ה-80 דקות, הם יוצרים פוסטר, משתפים אותו באתר של הקורס, ואז אתה מסתכל על הפוסטר, ובפוסטר יש שם כל מה שהם עשו לקראת השיעור עם הילד, וזה הרבה יותר מהיר. אז אנחנו מספיקים להגיע אפילו ל-7-8 קבוצות ככה. אז לא כל ה-10 מציגים, אבל יש לי דוגמה לפוסטרים, כן.
פה הם מעלים את זה פה למאגר פוסטרים בסיום מפגש. שזה מונח על, על הלוח, אפשר להתייחס לזה בקלות. כל קבוצה בונה. כן, כל קבוצה פוסטר. שבעצם הפוסטר זה... זה השלט של מערך השיעור. של מערך השיעור. זה השלט של מערך השיעור. זה רעיון פה. ואז הנה, יש לנו כאילו זה... עכשיו מה ש... למשל, קאבר קופר זה אחת השיטות התערבות שנתתי להם לקרוא. אז הם עשו מערך שיעור. וזאת, זה גם קל, הראיתי לכם פוסטרים בשנייה. ככה זה מגיע בסוף השיעור, שולחים, מעלים את הפוסטרים, ועכשיו הם עושים גם, פתאום שמתי לב שהם עושים תחרות. מי יעלה הכי מהר את הפוסטר, כי אני עוברת לפי הסדר והם רוצים שיהיה במליאה, אז גם עובדים נורא מהר. הם לא רוצים לצאת להפסקות, אני אומרת להם, טוב, אפשר לצאת להפסקה, 5 דקות, אנחנו יוצאים, לא, אנחנו עושים עוד קצת לשפץ את הפוסטר ועוד זה, וצריכים לעלות מהר. בקיצור, אני עובדת פה ביום שני, אני מגיעה נכנסת לכיתה ואני לא יוצאת עד שנגמר השיעור, כי הם לא יוצאים מאני, לא נעים לי לצאת אם הם לא יוצאים להפסקות, אז אנחנו עושים ברצף כזה. מה את עושה ב-80 דקות? אוקיי, זהו, שזה מאוד חשוב, כי כן אני ב-80 דקות עוברת ביניהם. אני מקשיבה לאיך הם מסבירים את המאמר, מדייקת אותם במאמר, ואחר כך כשהם עוברים לחלק היישומי, אז יש לי הרבה מה לתת להם, כאילו הם מתייעצים איתי באיך להפוך את זה, וזה השיח הכי משמעותי, אני חושבת, השיח הזה של יש לי בעיה, בואי תעזרי לי בבעיה שלי. הנה, המאמר אומר ככה, אני רוצה לעשות ככה, בואי תעזרי לי לדייק איך אני הופך את זה למשהו יישומי. אז זה השיח הכי פורה שבאמת קיים. במליאה אני משתדלת לתת הערות שמתאימות לכל מה שראיתי קודם, כאילו, שעל החלק המטה-קוגניטיבי של הילדים, הם הרבה פעמים שוכחים אותו, אז אני כל פעם אוהב להם, טוב, אז פה, מה החשור הזה, נהדר, יופי, יש סדר פעילויות מדורג, אבל אין התייחסות מטה-קוגניטיבית לתהליך הלמידה. אז כאילו, דברים כאלה שהם לסוף. במהלך ב-80 דקות אני מסתובבת ובאמת עוזרת להם לדייק את היישום. זהו, אז מה קורה שקורה בסוף הקורס, הם צריכים להגיש לי את העבודה הזאת, שהיא בעצם עבודה מסכמת אישית על התהליך שהם עברו. הם באמת, נכון, מתמקדים בתהליך התערבות אחד, נכון. אבל הם עשו אותו כל כך טוב, שעכשיו אני מרגישה שבסוף הקורס, בסיום מוצלח של הקורס, באמת הם יוכלו לקחת כל פעם בשטח בעיה, ללכת לספרות, לחפש תוכנית התערבות מתאימה, ולהפוך אותה למשהו יישומי. אני מאמינה שברגע שעשית את זה פעם אחת טוב, אז אתה יכול לעשות את זה אחר כך שוב. אז זהו, בשנה הראשונה קיבלתי 42 עבודות, בשנה אני הולכת לקבל 50 עבודות. אבל האמת שזה כיף, כי זה באמת פותח את הראש, וגם אני לומדת מהם המון דברים. יש שם רעיונות מקסימים לפעמים שאני לא חשבתי עליהם. אז אני ככה גם מפתחת את עצמי ומעשירה את מאגר הרעיונות שלי. אורית, למה האפשרות להעתקה לא קיימת? כי כל אחד עושה משהו אחר. יש אומנם, נגיד שהפעם יהיו 5 שקיבלו את אותו מאמר. אבל העבודה הקבוצתית הוליכה אותם למקום אחר. עכשיו, אני עוקבת אחרי העבודה הקבוצתית בעזרת הפוסטר, הם לא יכולים לבוא הביתה ולעשות משהו אחר לגמרי. גם התלמיד שבחרו הוא אחר. נכון. אז זה מה שמנחה את העבודה הקבוצתית. עבודה קבוצתית, כאילו כל קבוצה בוחרת תלמיד אחר, להתמקד במשהו אחר, יש להם רעיונות אחרים, ואם זה בעל המאמר צריך ללכת עד הסוף. עשו מאמרים לתם? מאמרים עדכניים. יש לך שימות שלהם? אני אתן לך את הסילבוס. מה? עכשיו יש לך? את השמות של המאמרים להראות, אני אפתח את הסילבוס.
בכל אופן, רק שנייה, רק אני... עשיתי גם אחר כך רפלקציה, אחר כך הסתכלתי על כל מה שהם עשו, על כל העבודות, ועשיתי לי מין רובריקות כאלה, כשתוך כדי בדיקה, מה כדאי לשמר מבחינת העבודה שלי, מה כדאי לשפר ומה כדאי לשנות בכלל. וזה הוביל אותי לכל מיני דברים, כמו למשל לשנות, יש מאמרים שחשבתי בהתחלה שהם יהיו נהדרים, וראיתי שהם באמת לא ממש מתאימים לעבודה הזאת, והחלטתי לשנות אותם. החלטתי באמת להוריד השנה את מספר המאמרים שאנחנו עוסקים בהם במהלך השיעור, כי שלושה זה עמוס מדי, אז עשיתי שניים. נתתי להם למשל דוגמה, בפעם שעברה נתתי להם דוגמה למערך שיעור טוב לאור מאמר, זאת אומרת, הם כולם היו צריכים בשנה שעברה לקרוא מאמר אחד של תוכנית תרבות בתחילת הקורס. הם באו עם זה, עם הידע על המאמר, כולם לשיעור. אני נתתי דוגמה של מערך שיעור שנובע מתוך המאמר, ועם כל מה שאני רוצה שיהיה שם, הנחיות לתלמיד, הנחיות למורה, דגישים, שונות בלמידה, התייחסות מטה-קוגניטיבית, כל מה שאני רוצה שיהיה במערך שיעור, נתתי להם כדוגמה, ולפי זה ראיתי שזה מאוד מאוד עזר להם כן להמשיך הלאה. פחדתי מזה, פחדתי שהם יעשו כאילו בדיוק בדיוק אותו הדבר, וזה לא, וזה היה בסדר. נכון, נכון. הם הלכו עם זה ממש טוב, לא נצמדו לזה, אבל ראו את זה כשלד טוב, וזה היה למשל טוב. אז כאילו, זה משהו דינמי שאתה כל הזמן לומד מזה. בין בשלוש השנים שאני מלמדת, כבר עשיתי כל מיני שינויים. אבל שעת החוזות הייתה באופן מדורד, כל פעם שמישהו כתב, מישהו הציג את... שבוע אחרי היה צריך להציג, או שכולם בסוף? לא, כולם מגישים בסוף, מכיוון שאמרתי, אתה לא גמרת ללמוד את הקורס ברגע שאתה קראת את המאמר שלך. במאמר הבא אני אשים דגש מסוים, אי אפשר ללמד הכל בבת אחת, אז אמרתי, כל שבוע אני נותנת גם דגשים אחרים שיכולים לעזור לך גם במאמר שכבר קראת. וגם סכם כבר אמור לקחת גם? לקחת את כל, כן, את כל מה שלמדנו בקורס. אתם יכולים לראות אחד כעבודות במסיכות של השנים? זה לא. זה הם הגישו אליי ולא. מה שכן, בין השנה הראשונה לשנה השנייה למדתי שאני צריכה לשים באתר הקורס מקום לסיכומים של מאמרים, שאם הם ירצו לחזור, סיכומים שלהם, וזה ברור, פתחתי פורום, סיכומי מאמרים, וביקשתי מהם לעלות מי שרוצה. השנה הכרחתי, אמרתי חובה להעלות את הסיכומים, כי ראיתי שלא כולם רצו. אז לא אכפת לי אם נגיד שניים קוראים את המאמר ביחד וכותבים סיכום ביחד, בסדר, שיעלו ביחד. אבל הכרחתי אותם להעלות, אני מכריחה אותם עכשיו, מחייבת אותם, להעלות סיכומי מאמרים, וגם את השלד הראשוני של מה שהם עשו בסוף ה-80 דקות, הם חייבים להעלות לאתר. דרך המאגר, זאת אומרת, זה לא חוב, לא ברשות, הם חייבים לעלות ולשתף את כולם. כולם פוסטר. יכולים, מה? זה הפוסטר. אבל את הפוסטר הם היו יכולים לשלוח רק אליי, או רק בצורה כזאת שאני אראה את זה באותו רגע, וזהו. אז עכשיו חייבתי שכולם רואים את הפוסטרים של כולם, ויכולים להגיב. כי בגוגל דרואינג יש אפשרות גם לשתף בעריכה. אז אם אתה משתף את כולם כאורחים, הם יכולים גם להגיב. אז הם יכולים לשאול אחד את השני שאלות או משהו כזה. אם אני לא מספיקה לעבור על כולם, אני לא מספיקה לעבור על כל הפוסטרים, אז אני בבית עוברת על אלה שלא דיברנו עליהם בכיתה, כותבת הערות, ואת הערות האלה כולם יכולים לראות. זאת אומרת, אחר כך מי שרוצה פותח את הפוסטר של קבוצה אחרת, יכול לראות את הפוסטר ואת מה שאני הערתי. אם יש לך במקרה אותו מאמר, ואני הערתי לזה, אז אתה יכול... גם זה למידה, מתוך מאמר, והערות. אני לא שכחתי אותך עוד רגע. כאילו, אחרי השנה אמרתי לכם שהסטודנטים, בהתחלה, למי שהיה פה אמרתי, הסטודנטים, התגובות היו מעורבות. זה לא של, וואו, איזה קורס היה מדהים, זה לא היה כאלה. היו כאלה שאמרו, היה קורס נהדר. למדנו בזה, אבל יש כאלה שאמרו, וואו, זה הרבה עבודה. היו אחת ההערות היותר שוחות היה שהיינו רוצים לשמוע את המרצה יותר. מה זה עבודה?
כאילו יש להם לעבוד על המחאה ולעשות את זה עבודה. לא, אבל כולה אתה נדרש להיות אקטיבי, מאוד אקטיבי במהלך שיעור ולא פסיבי, ולסטודנט יותר נוח העמדה הפסיבית. העבודה היא בזמן השיעור, כך לזה יש להם מעמד אחד. כן, אבל הרבה יותר נחמד לשבת ולהקשיב. סטודנטים אמרו לי, אנחנו שילמנו כדי שתלווי אותנו ולא כדי שנצטרך ללמוד. לא, אבל לא מזלזלת בזה, כי יש סגנונות למידה שונים ולא כל אחד יש לו סבלנות לשמוע את מה שאומרים אנשים, חבריו שלא מספיק מומחים ובאמת רוצים לשמוע את המרצה, יודע. זה לא עניין. אז זה באמת הייתה אחת, ולכן, ואז חשבתי לעצמי מה אני עושה עם זה. מה שאני עושה זה ש-30 דקות האלה בהתחלה הן מאוד ממוקדות, ואני אומרת להן מראש שזה מאוד ממוקד והן צריכים לשים לב לכל הדברים. והחלק האחרון, אני לוקחת בו יותר מקום. בסדר? אני פחות נותנת לאחרים לדבר, שאלה אחת, שתיים, וזהו. ואז אני נותנת יותר מקום, כאילו אני לוקחת יותר מקום במשוב שלי, שאני גם למדתי את המשוב הזה לעשות הרבה יותר ממוקד. אז זה שלא, כאילו להגיד להם אחת, שתיים, שלוש. אני אומרת אחת, למה זה לא טוב, למה זה כן טוב, מה טוב, כאילו מה טוב, אחת, שתיים, שלוש. מה לא טוב, אחת, שתיים, שלוש. צורה מאוד ברורה וזה, ואז יש להם את המקום הזה של מה, יש להם אותי. נכון, זה כמו כל, אני חושבת שכמו כל דרך הוראה, היא לא עונה על כל השונות. אבל זה שיש פה שלושה חלקים, זה כן משחק קצת עם השונות בכיתה. גם זה שאני יושבים בקבוצה שנוח להם ומעריכים אחד את השני, אז זה גם עוזר לשיח הפורה יותר. מה קורה כשמישהו שצריך להגיש לא הגיע? זה לא קרה לי, כי זהו, כי הסברתי להם, זה מה שאני רוצה להגיד פה, אני בהתחלה ממש אומרת להם בדיוק מה הם נדרשים, מה הרציונל, מה האחריות שלהם, ואני גם מאוד משתדלת, בגלל שאני קצת מכירה אותם, אבל אני יודעת כל אחת באיזה מסגרת היא עובדת, אני משתדלת מאוד להתאים את המאמרים לבנות. אז זה מאמר שנדבר עלייך, תבואי ותדברי עליו. היה לי השנה שתי בנות שאמרו, אני לא יכולה להיות בתאריך הזה. אני מראש יודעת שאני לא יכולה להיות בתאריך הזה, ואז הם עשו החלפה. אבל לא היה המצב שהם הבינו את האחריות. לא קורה, זה אדם חולה. זה באמת, זה האחריות של להוביל שיעור, אז בכל זאת הן מורות ויש להן קצת... אבל כן אני מדבר, אני מסבירה להם גם מה הרציונל, למה אני רוצה שיקראו כל כך הרבה מאמרים, למה אני רוצה שהם יקראו את המאמר בבית ולא פה, למה אני לא מתארת את המאמר, כל זה, כל השאלות האלה שיכולות לעלות, אני מסבירה להם מראש את הרציונל, אני מסבירה להם למה אני בחרתי בדרך למידה הזאת, ובעצם ההסבר הזה מגייס אותם מאוד ללמידה, מאוד איטי. אחד הדברים שאני אומרת להם, גם אני נורא רציתי שתכירו את כל 21 מאמרים, ואז הם נבלים, מה, אנחנו נקרא את כל 21, לא יודעת שלא עוזר, אז זה גם קצת עוזר. אבל בעיקר זה שאני משתפת אותם במה שיהיה. אז כמו שאמרתי לכם, גם הצגתי תוצר לדוגמה. השנה, בגלל שהחלטתי על הפוסטרים האלה, אז עשיתי גם פוסטר דוגמה, שזה גם היה נהדר. עשיתי פוסטר דוגמה על מה אני רוצה שיהיה בפוסטר. אז זה היה מעולה, מאוד... מה שפחדתי זה שהם לא ידעו להתעסק עם הגוגל דרואינג, וזה בכלל לא הייתה בעיה. הם רק נכנסו לגוגל דרואינג והם שלטו שם, הביאו דברים ממש יפים. באתר הקורס נורא חשוב היה לי להקפיד, וזה מאוד עזר, שיהיה טבלה, הכל נורא מסודר, טבלה, בדיוק, מי מציג מתי, באיזה תאריך, מי כתב את המאמר, ומי חברי הקבוצה, הכל כתוב שם.
נתתי הנחיות מדויקות לעבודה קבוצתית, מה מותר בעבודה קבוצתית, מה לא, מה אני דורשת בתוצר. נתתי מראש את ההנחיות לעבודה המסכמת, שהם ידעו מה הם צריכים בסוף בסוף להגיש לי. אז זה גם נמצא באתר. זהו, אז רצית רגע, כפי שאני אומרת את זה, רצית לראות סילבוס. שהיא גם בופעת בסילבוס, הכל כאילו יש תאריכים מסודרים, ואלה, זה מה מפגש בתאריך, זה לא הסילבוס הזה, כן, הסילבוס הזה. אלה המאמרים במפגש הראשון, אלה מאמרים במפגש השני, אלה מאמרים במפגש השלישי, כל לפי סדר. אז בסך הכל יש 21 מאמרים בכל המקורות? מה? ה-21 מאמרים שאני בחרתי לשנה הזאת. אבל אין יותר מאמרים ואין יותר מקורות, זה 21. נכון. זה מה שעושה את הדבר יותר מעניין. מה זאת אומרת? היא עכשיו את משנה משהו, כי לימדוני שהגעתי לכאן, תדחוס כמה שיותר מקורות, זה מראה כמה שאתה מלמד טוב. בערבית, בעברית, באנגלית, ואת מתפקדת באיכות ולא בכמות, וזה מה שעושה את השינוי. אני חולקת לך, עמוס הופמן הוציא אמירה חד משמעית, שהחוקר, המרצה, לא נמדד בכמות המאמרים שהוא מפרסם בסילבוס. והיום אמרו לך, מבחינה היסטורית, יש כל מיני ז'אנרים של כתיבת סילבים, וזה באמת השנים האחרונות, הוחלט שבהנחיות לסילבוס צריך לחלק את המאמרים למאמרי חובה ולמאמרים שמותר רשות. אבל זה נכון שלפני שני עשורים הגישה הייתה שמכניסים לסילבוס כל מאמר שהמרצה קרא אי פעם שקשור לנושא. אז זה פשוט עניין של אופנות. אבל זה כבר לא. זה כבר לא ככה. אתה לא בא להדגים ולהציג כמה מאמרים קראת, אלא כמה מאמרים רלוונטיים לסטודנט, ומה אתה מצפה שהוא יקרא בתוך העובדה שאתה לא המרצה היחיד שלו בתוך הסטודנט. אני רוצה להגיד, אבל אני חושבתי ש-21 זה הרבה. זה לא מעט. אבל זה בגלל שלא כל סטודנט קורא 21 מאמרים, זה לא הגיוני. זה לא יקרה. ברגע שהוא מתמקד במאמר אחד או שתיים, אז זה הרבה יותר טוב להתמקד סתם, להגיד, בסרט, ב-50 מאמרים. אז זהו, זה מה שאני רציתי לספר לכם, אבל אני אשמח מאוד אם תחשבו רגע אם זה מתאים לכם ומה הקשיים שיכולים לדעתכם להיות בקורסים שלכם. אולי נחשוב ביחד איך אפשר לשנות את הקונספט הזה ככה שכן לקחת מפה, אבל יש להתאים את זה לקורסים שלכם. איך את רואה את המודל הזה? כי אני גם אפילו עם השכונה, זה מודלת, ארבע שעות הקטנות. שאלה מה אתה עושה עם ארבע שעות, היה לי כאילו נוסיף שאני מורכבת. אי אפשר באמת לא לעשות שם משהו קרוע. אבל מצד שני, זה שעה וחצי, לחלק את זה לשלושה חלקים, לא יישאר לך... לא, זה לא הגיוני. אז מה, יש לך איזה ככה מחשבות על העניין? אם אנחנו בתוך שיעור, אני צריך לסייע לרגעים ביחידות שעות, אני חושבת שצריך לצמצם את היישום, זאת אומרת, לחשוב על מטלה שדורשת פחות זמן יישום. כן לתת בבית לקרוא את המאמרים, אפשר לחייב את זה לחצי קבוצה, לחצי קבוצה, זאת אומרת, בוא נגיד, לא כל שבוע אתה קורא מאמר, אבל פעם בשבועיים או פעם בשלושה, ואז בעצם אתה בפרונט רק פעם בשבועיים או פעם בשלושה. ומה שאתה עושה, מה שהקבוצה צריכה לעשות מהמאמר, שרוב קראו אותה, זאת אומרת, לא צריך גם לספר על המאמר, אנשים קראו, והיישום, אולי הוא עושה יותר קצר.
כולם קוראים את אותו מעמד, אין פה את המרכיב של ההצגה, אבל יש משימה שכקבוצה הם צריכים לעשות בזמן השיעור. זה מה שאני חושב שאתה יכול לעשות. כן. גם הסטודנט יכול לסכם את המאמר בבית, את התקציר של הסיכום הוא יעלה וישתף את כל חברי הקבוצה. לפני. בבית, כן, לפני. כבר חברי הקבוצה יקראו את הסיכום בבית. וגם לכתוב רעיונות בסיסיים, כאילו לא כמיני, הבסיס והשלד לבניית התוכנית היישומית, ואז כל אחד גם בגוגל דרייב או משהו אחר יעשה שיתוף ויוסיף את הרעיונות שלו לגבי הבסיס שהוא קרא, ואז את הרחבת היישום, התיקון, כל הוויכוח, מה נכון, מה לא נכון, כבר הם יעשו בתוך הכיתה. תוך כדי שהוא גם מעלה את התיאור של התלמיד או תלמיד שהם צריכים לעבוד לגביו בתוכנית התערבות. אם זה במקרה התוכנית התערבות, לא בערך כל אורם התערבות, כן. אני לא יודעת עד כמה הסטודנטים יכולים לעשות את הדברים לפני. אם זה חלק מהערכה שלהם, חלק מהציבור שלהם, אם להגיש לפני? יכול להיות. יכול להיות. לא יודעת, אני חושבת שזה קצת אולי גם קצת דרקוני מדי לבקש מהם ים כמה ימים קודם להיות מוכנים לזה, וגם לדאוג שאחרים ייכנסו לפני והגיבו, זה בעצם הרבה יותר כיתה הפוכה מאשר... זה אני לא יודעת, לא. אני גם לא, אני לא מצפה, אני יודעת שהם לא נותנים לסטודנטים זמן לשבת ולקרוא, אז... חלק מהם לא מגיעים מוכנים לשיעור עם מטלת קריאה. לכן מה שאני הייתי עושה במקרה זה בגלל שיש לנו רק שעה וחצי, אני חושבת שאולי אני אעשה את זה באחד הקורסים שיש לי איזו בעיה דומה, שאני אתן להם ללמוד, אחד יקרא וילמד את השאר בכיתה, אבל את הגוגל דרויינג כתוצר אני אתן להם לעשות בצורה שיתופית בבית. וזה כלי שיתופי שאפשר לעשות את זה בכל מקום, כמו דוק וכאלה. אז בעצם התהליך של הבנייה המשותפת לא חייב להיות שהם יושבים פנים אל פנים. אוקיי. אז דווקא החלק היישומי יותר של להתאים את זה לשיעור או משהו כזה, כאן הייתי נותן להם לעשות את זה בבית. עכשיו, בגלל שהתוצר הוא נורא יפה, אז זה גם מגרה אותם לעשות... זה גם טכנולוגי. אני גם מורה מכלול הסיכומים של כל המאמר, של 21 מאמרים, מבחינה 50% מהציון הסופי. למה לתת לזה משקל בציון? אם אני רוצה שהתלמיד יזכור את התוכן, יקיר כל מיני תכנים, הוא צריך לקרוא. אם אין מבחינה הוא לא קורא. הוא קרא את המאמר שלו. שהוא יקרא את המאמרים של אחרים ואת הסיכומים של המאמרים? כולם, יחד. 21 מאמרים, אמרנו סך הכל, הסיכומים, יש סיכומים לכולם, נבין סך הכל כמה, 40 דפים, במידה הוא מאמר שני עמודים. ולמה זה חשוב לך שיקרו את כל ה-21? העשרה. אתה לומד את קריאה, כל מיני מושגים, כדי שיזכור אותם. כן, אבל זה לא הקורס היחיד שיש להם בקריאה וכתיבה. המושגים הם יודעים, זה קורס מתקדם, ובעצם אם אני חושבת מה המטרות שלי ומה תוצאות הלמידה שאני רציתי, זה לא אחת מתוצאות הלמידה, שידעו את כל המאמרים. יש כל כך הרבה מאמרים, הרי לא בעיה להוציא 21 מאמרים, יש טונות מאמרים. אז איפה נחתוך את זה? אני רוצה שהם ידעו לקרוא מאמר כשהם יצרכו אותו, ויוכלו לקחת ולאבד אותו ולקחת תוכנית התערבות שכתובה ועובדת טוב, איך הם מעבירים את זה לכאן ועכשיו. זה מה שחשוב לי, לא שידעו שיש עוד ועוד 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 תוכנית. טוב, תודה שלי. לא, בסדר. אני אומרת שאנחנו צריכים את הקריטריונים להערכה, לגזור באמת גם מתוצאות הלמידה, ולהגיד אם זה מה שחשוב לי אז אני אתן לזה ציון, ואם זו... זה לא מה שחשוב לי, אז אני לא צריכה לתת את זה ציון. זה מה שאני... זה אני...
בעבודה הסופית שכל סטודנט מגיש, אז יש שם ביטוי של המאמר שהוא קרא והדיון הקבוצתי ותוכנית העבודה שנבנתה לכל סטודנט. האם הצלחת להביא לכך שיהיה ביטוי גם למה שהוא שמע מקבוצות, מההצגים ומהפוסטרים של הקבוצות האחרות? רק בסיום שאני נותנת איזה הדגשים, אז זה בסוף נכנס. כי זה חלק מהקריטריונים לבדיקת העבודה, שיש לנו את כל הדגשים שאני דיברתי עליהם. ואני חושבת שבאמת המסגרת של הזמן יוצרת גם אינטימיות בקבוצה וגם משהו באינטנסיביות, במפגש עם מרצה, שיש בזה משהו מקדם מאוד את, את הלמידה, גם משהו שאנחנו עושים פעם במגמה לקרימינולוגיה, לקחת מקורסים שנתיים לסמסטריאליים, זו חוויה אחרת, שאני חושבת שזה יתרון בפני עצמו, אבל אני חושבת מהניסיון שלך, למשל, בקורסים, חלק מהקורסים שאני מלמד, אין את החלק היישומי. אז אתם לומדים תכנים על הלימוד, על תוכפנות, תיאורטיים, גם אני מביאה הרבה חלקים חווייתיים, אבל המבנה הזה בחלוקה לקבוצות ועבודה משותפת מאוד מאוד רלוונטי לפרויקטים שיש בהם עבודה יישומית, לקחת מאמרים, לתרגם אותם למשהו אופרטיבי שקשור לעולם התוכן של העבודה. השאלה אם את המודל הזה אפשר גם מהניסיון שלך לקחת ולהתאים אותו לתכנים שהם עיוניים ברוב המסגרות. יש פחות החלק היישומי, אז זה נראה לי פחות מתאים. אבל אני לא חושבת שהחלק היישומי הוא העניין בעבודה הקבוצתית, אלא לחשוב מה קבוצה יכולה לייצר. היא יכולה ללמוד נושא, היא יכולה להציג את הנושא חדש, היא לא יודעת, היא יכולה לעשות הרבה דברים כקבוצה. זאת אומרת, לחשוב מה קבוצה יכולה לתת. לאו דווקא משהו יישומי ממאמר, זה מתאים לנו, באמת רק לקורס שלי אולי. אבל יש נושאים שאת רוצה להרחיב בהם, את נותנת את הפיילוט בהתחלה, וההרחבה היא תלכו, תשבו בקבוצה, תפתחו את האינטרנט, תראו מה שיש באינטרנט ותיצרו סרטון חדש, תיצרו דף עבודה, תיצרו משחק קבוצתי, חברתי, תיצרו, אני יודעת, כאילו משהו. גם דברים עיוניים, כמו לקשר את זה לתיאוריה רחבה יותר, להשוות למאמר שהוא קנוני בתחום הדעת, לקרוא שני מאמרים ולראות מה שונה בגדול. אבל פה זה באמת נכנס משהו שככה קצת עלה קודם, על זה שסטודנטים באים כדי לשמוע מומחיות של מרצה, ופחות, צריך לבסט את זה. אחרת פחות, כי אני כן שומעת, בעיקר זה היה אז כשהייתי ראש מגמה, שהרבה סטודנטים היו מתלוננים על העניין של הרפרטים. הם רוצים לבוא, לשמוע מרצה, לא סטודנטים שיודעים לסכם מאמר, ואחרים שפחות יודעים, ובסוף אנחנו צריכים לדעת, כי לא כולם יודעים, גם לא לסכם נכון וגם לא להציג. אני חושבת שזה רעיון מצוין, אבל באמת, כשיש משהו אופרטיבי שגם רלוונטי מאוד, באמת לבנות תוכנית התערבות, כמו שתיארתי לגבי הסטודנטים האלה. זה באמת אותו, זה קשור באמת למה תוצאות הלמידה, מה את רוצה להראות? לא לוקחת את תוצאות הלמידה רק הרמה של ידע, ידע, ידע. לא כבר אמרנו לך שרק הוא ידע עוד חומר. גם הוא יעשה עם החומר, אבל מה הוא יעשה עם החומר? את יכולה לעשות את זה בעבודה קבוצתית. אז כאילו, העיבוד נוסף ברמה גבוהה יותר, אפשר לעשות בעבודה קבוצתית, ואז את נותנת משימה כזאת. אני גם, כשדיברת, אני חשבתי על שזה באמת לא חייב להיות שכל הקורס הוא כזה. אני במקרה, כל הקורס הוא כזה, זה מתאים לי. אבל אפשר לקחת את זה לשני מפגשים, שלושה מפגשים מכל ה-14 מפגשים של הקורס. לעשות, אוקיי, אנחנו יודעים, בתאריך הזה והזה, יש עבודה כזאת, לתאריך הזה חייבים לקרוא את המאמר הזה, ואז בכיתה באים ועושים משהו קבוצתי שמאבד, כי זה מאמר שהוא מאוד חשוב לך, נושא שהוא מאוד חשוב לך. אורית, אני רוצה לשאול כאן כזה מאוד מעניין. אפשר לקחת את זה ליישום בשיעורים בודדים? דווקא רוצה לשאול אותך על משהו שלא קשור לחדשנות הזו, אבל אולי כן, אם לא, ייתכן שלא הבנתי.
אני רוצה לשאול על החלוקה לחצי סמסטר וארבע שעות במקום שני רצפים של... הבנתי שזה קדם לחדשנות הפדגוגית הזאת. רציתי לשאול למה בחרת לעשות את זה בצורה הזאת. זאת אומרת, לא התחלתי, חשבת שאת צריכה ללמד את הקורס אחרת ואז חילקת את הסמסטר לשני חלקים, נכון? אז אני רוצה לשאול את השאלה הקודמת הזאת. למה לא שני שיעורים ארוכים? כי פשוט נתנו לי שני קורסים שאחד עוסק בקשיים של תלמידים לקויות למידה, והשני נתנו לי התערבות יותר פרטנית ומערכתית בתלמידים לקויות למידה. ובתפיסה שלי אתה קודם כל צריך להבין מהם הקשיים ואחר כך מה אתה עושה איתם. אחד אחרי השני. כן, ובמקום ללמד את הכל 2-4 כאילו קשיים, אז אמרתי קודם כל נלמד אותם חצי סמסטר קשיים, ואחר כך נלמד אותם חצי סמסטר התערבות. משם זה התחיל באמת החלוקה הזאת. את יכולה לתת דוגמה, למשל היה פוסטר על מודעות כרונולוגית. ב-30 דקות שלך הראשונות הסברת מה זה מודעות כרונולוגית? לא, אנחנו כבר יודעים מה זה מודעות כרונולוגית. אז מה... אם יודעים מודעות כרונולוגית, אם יודעים מה הקשיים של... אני יכולה לדעתי, זה מעניין, כולם מודעות כרונולוגית עכשיו. לא, דוגמה ממש איך... דוגמה אחת של 4 שעות, כאילו. מה עם כלילות? דוגמה. לא הכוונה בכלילות. כל 4 שעות? דוגמה על שיעור, על נושא אחד. אז פונולוגיה, למשל, פונולוגיה. אז החלק הראשון שלי עסק באיך מתפקים, מה העקרונות של טיפוח מוגנות פונולוגית, מה העקרונות של טיפוח כיבוד פונולוגי, ואחר כך שלחתי גם לעבודה, המאמרים היו על תוכניות התערבות שמטפחות פונולוגיה. מודעות וקידום. לדוגמות שיעור לפי המעמד. כן, לעבור ילד שמתקשב בפונולוגיה, או מודעות או קידוד וגם וגם. לפי המאמר הספציפי שהיה בנק בצדק. נכון. אותו דבר בכל אחד מהנושאים האחרים. אז הקורס עשיתי 7 נושאים גדולים. נכון. פחות, כי הבנת הנקרא אני נותנת יותר כמובן זמן, והבאה בכתב זה יותר זמן, זה צריך 5. אז בעצם דיברנו על זה של זמן, כאילו שהשעה וחצי הזאת היא בעייתית, אבל אפשר אולי בשינויים קלים, כן, לנסות שאפשר לעשות את זה גם לא בכל הקורס, אלא רק במפגשים בודדים. ושהעבודה הקבוצתית היא לא חייבת להיות יישומית, אלא משהו שעוזר לאבד ולהעמיק את החומר. אני חושבת שזה כן מגייס את הסטודנטים לעבודה, כשאתה נותן להם משהו אחר. זאת אומרת, באמת לא לבוא ולהתחיל מיד, טוב, היום עבודה קבוצתית, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, אלא באמת לעשות איזו מסגרת מסוימת, שמגיעים 10 דקות, מדברים, עושים את העבודה הקבוצתית, ויש גם איזה משהו שסוגר. יש דברים שהיית משנה? אני לא מעבירה את זה כאילו שוב. אני מעבירה את זה כבר שנה שלישית, וכל הזמן אני משנה. אני כל הזמן משנה. אני משנה גם בגלל שאני חושבת שיש דברים שצריך לשנות, כמו למשל, הורדתי את מספר המאמרים בכל שיעור, אבל גם בגלל מספר התלמידים שהולך וגדל, ואני... והייתה גם בגלל שהיה איזה... מה היה השנה, משהו? בגלל השביתה הורידו לי איזה שבוע אחרון, אז יש לי גם... תן לי 7 מפגשים, 6 מפגשים, אז זה גם שינה לי את הכל. קיצור, כל הזמן זה איזה שינוי כזה. אבל כמה שזה שינויים כאלה, אני משתדלת שעבור הסטודנטים הכל יהיה מאוד מאוד קבוע, מאוד ברור. אי אפשר לשנות... מה שמעת מהתגובות של התלמידים, יש לך כבר כמה שנים, את יכולה לעשות איזשהו המשגה ככה של עיקרי התגובות? אז באמת, התגובה השכיחה בהתחלה הייתה שהם רוצים לשמוע אותי יותר, זה כבר לא היה בשנה שעברה. הם אומרים שזה קשה, שזה קשה להם. זה דורש מהם לקרוא את המאמר הרבה יותר מעמיק מאשר הם היו קוראים אותו ככה, ולא פשוט להם. והם אומרים אבל שסך הכל הם מקבלים המון מכולם, זאת אומרת, לא רק ממני, גם אחר, הקבוצה מאוד מאוד עוזרת להם להבין את המאמר, עוזרת להם לתרגם את זה למשהו אופרטיבי, ואז הם חוזרים אליי גם כמה הם במהלך הזה, ניסיתי את זה, וזה נורא כיף שגם הם מנסים את הדבר שהם לומדים עיוני כל כך. אז אני חושבת שהשנה בכלל הם עפים על זה, הם
אני יודעת מה יהיו המשובים, אבל זה נראה שהם מאוד מאוד מרוצים מהדרך הזאת. מה הם יותר מתקשים? לקרוא את המאמר באנגלית ולהבין אותו טוב. לעשות. תואר שני וזה... לא משנה באיזו שיטה תורה. אבל לפחות מה אני מחייבת אותם לקרוא את זה בטוב טוב. לגבי סטודנטים שלנו, נתייעץ איתם, תמיד יגידו קשה. אבל אם נכריח אותם, הם יקראו, ובהצלחה רבה. אני מכניס ביבוגרפיה באנגלית, חובה. חובה, אז קוראים באופן מלא. אבל אם אני אשאל אותם, אז לא יגידו לי את זה קשה, ולא יודעים. אז כדאי לזה, עובדה מוגמרת. אבל אני אוהבת לשמוע את מה שהסטודנטים אומרים, יש להם את הפן שלהם שצריך לשמוע אותו, לפעמים זה עוזר לי גם להבין מה קורה. למשל, זה שהיה עמוס מדי שלושה מאמרים, אני בהתחלה התעקשתי, לא, שלושה מאמרים, זה חשוב, אתם צריכים להקשיב וזה וזה. אבל הם הצביעו, אמרו לי שוב ושוב, אז עומדתי את זה לשניים. שלושה מאמרים בכל שיעור, היה שלושה מאמרים שהם חייבים לקרוא. ועליהם דיברנו ומסרו כל הפעיל. שני סטודנטים שונים קראו שלושה מאמרים שונים וישבו באותה קבוצה. לא. היו קבוצות שונות, אז היו לי שש קבוצות, כל שתי קבוצות עסקו במאמר אחד. ואז במליאה היה צריך להתעסק עם כל השלושה, וזה המון מליאה. במליאה זה היה. כן. מי שמכיר את החומר זה לא חומר כזה, זה לא חומר גם. כבר זה לומד את זה עד שש, אז... ועוד תוכניות התערבות, זה חומר ממש מאוד כבד ומאוד קשה. זה לא חומר כאן. זה אתם, הם עושים את זה. הם עושים את זה. את? כן, זה קצת יותר עבודה בבית. כי באמת, נגיד, הפוסטרים היום שלא הספקנו פוסטרים, אז זה לעבור לפוסטרים ולכתוב תגובות שגם הם יוכלו לקבל, שאחרים יבינו, וזה כאילו, גם הניסוח של התגובות הוא פשוט. אני יודעת שכולם יכולים לראות את התגובות, אז צריך להיות ככה זהירים, ובכל זאת מאוד ברור, אם זה לא טוב, זה לא טוב. אז אני כותבת שזה לא טוב. אבל המעורבות בתגובות היא לא מחויבת לכולם. חלק מגיבים וחלק לא, אז חלק יותר מעורבים וחלק לא. נכון. אין לזה ציון על המעורבות. לא. אני בדעה שאי אפשר לתת על הכל ציון. את מחייבת אותם לקרוא את התגובות? לא. דרך לראות שהם יכנסו לתגובות? הם חייבים לראות את התגובות לפחות שלי, כי אחר כך זה מתבטא בעבודה. אם אני הגבתי ואמרתי להם שצריכים לתקן, אז... אחר כך בעבודה אני אבדוק שהם תקנו את זה, מה שאני כתבתי. וגם במליאה, אם אני אומרת שיש משהו שהוא לא בסדר וצריך לתקן, אסור שאותו דבר יופיע בעבודה. לא בעבודה הזאת ולא בעבודה של אחרים. זאת אומרת, אם אמרתי שאין פה סדר, הפעולות לא מסודרות בהדרגה מתאימה, אז אין מצב שאחרים אני אתן לעבוד. עוד שאלות, תהיות לגבי איך אפשר ליישם את זה אצלכם? יכול להיות, בגלל 90 דקות, אולי בחלק מהמפגשים, המרצה ייתן את הדוגמה של יישום התוכנית של התערבות, ולא ייתן את הכל, וגם ייתן טעויות בתוך היישום, ואז יכריח אותם לתת שינויים, מה משנות, מה כן, לפי המאמר, מה כן מתאים, מה לא מתאים בתוך היישום, מה היו יותר משנים, מה היו משפרים, מה היו מוספים בכלל, לכל הנושא של 25, יש רעיונות שאין לנו גם. אז זה גם מבחינת הזמן יחסוך, כאילו, כי... לבנות את הכל מחדש ולוקח זמן. צריך שיעור מכין בהתחלה על זה, ואז לגבש את הרעיונות. אולי זה גם יכוון אותם, ואז בעבודה הסופית, אם כן יצטרכו לעשות יישום ממש חדש. הרבה פעמים זה
בעצם את אומרת לצמצם את המקום של החלק היישומי שעה וחצי. אני אומרת שהיישום זה החלק הכי מעניין והכי מלמד. תכלס. זאת אומרת, אוקיי, אתם הולכים להיות אנשי אירוע, אז מה אתם עושים עם כל מה שקרה אתם? מה אתם עושים עם זה? כן, איך אני חושב, מבחינתי, מבחינתי, כאילו זה תואר שני, אז זה לא תואר שני יישומי, זה תואר שני, אתם לא מבינים. אני מאמין שיש קשר בין זמן לבין למידה. כלומר, ככל שלומדים יותר, לאורך זמן, לומדים יותר. אז אתה מעדיף את 14 המפגשים? כי תמיד נשמע אותה, תמיד תהיה איתה כל שבוע, תמיד אפשר לשאול שאלות, אפשר לעלות תהיות. אז למידה לאורך שנה, יותר טובה מאשר לסמסטר אחד. אפילו שמדובר במפגשים יותר ארוכים. זה מוכח מחקרים, אבל זה קורה לאורך זמן, שימור של למידה. יש גם שאתה לא מכיר. מחקרים של תל השומר, של פרופסור אביקר. נכון, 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 יש קשר. ככה, חצי סמסטר, אחר כך נחתכים. בנית את המבנה הזה על סמך משהו שהכרת, על סמך התנסות קודמת שלך, מאיפה חצבת את זה? אמרתי לך, ראיתי, יש פה שלוש את העקרונות האלה, אמרתי, אני צריכה את ליישם, להגיע לתוצאות האלה, זהו, זה מה ש... ומתוך הניסיון הזה שבאמת, נגיד רפרטים, ראיתי שזה לא עובד, וניסיתי להבין למה זה לא עובד, מה לא עובד שם. זיקקתי את מה שלא עובד, וניסיתי לתת לזה מענה בקבוצה הקטנה. אוקיי, אני אגיד לך, מבחינה תיאורטית קצת יותר כללית, אז אני חושב שזה חשוב להעיר כאן. צריך לא להצמד פה לתוכן הספציפי. יש פה מבנה. המבנה הזה הוא מבנה מאוד מאוד דומה ביתרון שלו ללמידה בית מדרשית. וללמידה בשיעור האומנות, הם דברות שמנתחים תהליכי הוראה ולמידה, ששניהם מתפסים כתהליכי הלמידה הכי מוצלחים שיש. זאת אומרת, בלמידה בית מדרשית, שגם כן היא הלכידה ארוכה, יש הצגה מאוד קצרה בהתחלה של הסוגיה שבה אנחנו נסכים. אנחנו מכן עובדים בחברותו, ויש לחלק של האסיף בסוף שבו מציגים, מי שמנחה את המפגש מתייחס. גם בלמידה בשיעור האומנות, בסדנה, מי שמכיר סטודיו פרינקינג, מי שמכיר את הספר, אז שמנתחים את זה, זה בדיוק המבנה המשולש הזה. יש את מה שנקרא הרצאה מדגימה, בהתחלה שהיא צריכה להיות קצרה, היא שונה מהרצאה אקדמית. זאת אומרת, הרצאה אקדמית, המטרה שלה לארגן וסנטז ידע באופן נגיש, מטווח, היטב, ידע מורכב, ביחידת זמן, בשעה, שעה וחצי. והרצאה מדגימה אמורה להציג משהו לקראת עבודה, לקראת ביצוע. אז הם עובדים על הפרויקט, משהו איזה עבודה באומנות, וחלק של משור, רפלקסיה, הצגת תוצרים ודיון עליהם. אז מה שבעצם, התפיסה פה, אם מסתכלים על זה יותר רחב, וזה חשוב ככה להבין פה, מבחינת היישום של כולם, שזה המבנה. והמבנה הזה ניתן להתאים. כמו שאת אומרת, אפשר לעשות את זה עם יישום מעשי, אפשר לעשות את זה באיזשהו... ביצוע הבנה, כמו שנאמר פה, חיבור, חיבור למשהו אחר, איזה שהן הדגמות, כיוון את זה, תלוי בנושא, אבל המבנה המשולש הזה, הוא שהוא בעיקרו, יש פה פעילות על הידע, ובאמצעות הידע, ואיזשהו מהלך שבו מרכזים את זה, ויש איזושהי אפשרות למשוב, הוא לב העניין. אז לכן שאלתי אותך אם ככה, היה לך איזה מקורות השראה משם שבטעות זה יצא לך. לא, אבל אני שמחה שזה. אבל אגב, מה שזה מוסיף פה, זה מוסיף פה מרכיב אחד שאין בלמידה בית מדרשית. ובלמידה, בסטודיו, בלמידה בסדנה המעשית באמנות, וזה המרכיב של הבית. כלומר, העניין של הכיתה הפוכה והאפשרות, וזה שאתה גם עושה מהלך של למידה בין לבין, לפעמים באמנות יש את זה, אבל... בין לבין, וגם שם, אבל פה זה מאוד מובנה. ויש פה גם את המרכיב שאני לא יודע עד כמה הוא הכרחי של הוראה, שמישהו גם מתנסה בללמד, שזה כמובן ביצור הבנה מאוד מאוד אפקטיבי. אבל אני חושב שהמבנה הזה, אם הוא בראש, אז, וכמו שאת אומרת, זה יכול להיות רק בחלק מהשיעור, בחלק באמצע, אני חושב שהוא כיוון מאוד מאוד פורה. מאוד ישים. כן.
אבל איתך אגב, בהתחלה אני אמרתי שכל אחד יקרא מאמר לבד, כי הוא אחראי, קורא את המאמר, הוא מגיע, הוא צריך להכין לבד. אז שמתי לב שאם אני נותנת לשניים בקבוצה, אפילו שהם לא היו חברים קודם, פתאום הם קוראים ביחד. אז שקלתי עצמי, אמרתי, כדאי לי או לא כדאי לי להתערב פה? ואז אמרתי, לא, יש פה למידת עמיתים גם ככה. אז אומרת, יש פה עוד גורם של למידת עמיתים, שמזמן גורם, למידת עמיתים. זה שאני נותנת אותו מאמר ליותר מאחד בקבוצה, בוואטסאפ הם מיד יודעים מי קורא את אותו מאמר, והם קוראים אותו גם ביחד, ובונים מצגת לקראת הזה ביחד, וביחד הזה, גם את זה מאוד פורה, ואמרתי, אני לא מתערבת בזה. תעשו את זה, זה גם טוב. אז היה פה גם משהו שלמדתי תוך כדי, לא חשבתי על זה מראש, אבל יש פה כך את זה. תודה רבה לכם. תודה רבה.